בבתי המשפט נכנסת לשבוע השני שלה ומשבשת את שגרת הדיונים. היום עלו מאות מהקלדניות בסיוע ההסתדרות למשרד האוצר למחות על תנאי העסקה והתנאים הירודים שלהן. גדעון אוקו פגש כמה מהן. כבר 20 שנה ששמחה חדד, אם ל8 ילדים מירושלים, עובדת כקלדנית בבית משפט השלום בעיר. מיומה הראשון בעבודה הייתה גאה לשבת לצידו של שופט בישראל. היום היא מתביישת בתנאים שבהם היא עובדת. ב1 לחודש כל בוקר בא ונותן לנו סתירה על הלחי. כל בוקר במשך 20 שנה. הגיע הזמן שהעיוות הזה ייפטר. בבתי המשפט בישראל עובדות כ750 קלדניות. בדרך כלל הן מסתכלות על המתרחש באולם ולא אומרות דבר. הבוקר עלו רובן למשרד האוצר בירושלים כדי לצעוק את מה ששמרו בבטן. הקלדנית היא לב ליבו של ההליך המשפטי. את זה שופטים יקרים ועוזרים משפטים יקרים, את זה אתם לא יודעים. 2,700 שקלים זה סכום הנטו שלי. אחרי 12 שנה. אחרי 12.5 שנה, אני משנת 97. אני אם חד-הורית לילד, בלי מזונות. לא יכול להיות שאני אעזר בבני משפחה ובאבא שלי שיתמוך כדי שנוכל לגור ולהתקיים. בלעדיו הייתי ברחוב. עבודת הקלדנית היא למעשה התיעוד היחיד לכל מה שנאמר ומתרחש באולם בית המשפט, ולכן היא דורשת מיומנות גבוהה וריכוז מרבי. לא רק השכר מביך ומקומם, אלא גם התנאים שבהם נאלצות הקלדניות לתפקד. פעם בחודש אני אישה, יש לי צרכים שלי, אני צריכה ללכת לשירותים באופן דחוף, ללכת כמה דקות ולחזור בחזרה. זה דבר שאחרות יכולות לעשות ואנחנו לא. הידיים כואבות. אני ביום אחרי עבודה מואצת, בתיקי הוכחות, אני לא יכולה לעבד בצק, לא יכולה לאפות לילדים, לא יכולה לדפוק שניצלים, לא יכולה להרים את הסל כביסה. זו עבודה שדורשת את כל את צריכה להיות מרוכזת, ואת צריכה לחשוב, ואת צריכה לדאוג לא לטעות חס וחלילה, ואת צריכה לדאוג שהשופטת תהיה מרוצה ושהפרוטוקול יצא יפה, וזה השכר שלנו. הנהלת בתי המשפט ורבים מהשופטים המכהנים תומכים במאבק הקלדניות, גם אם לא בגלוי. מצער אותי בכלל שבמערכת בתי המשפט קלדניות נזקקות לשביתה, ואני מאחלת שיזכו לשכר הוגן. ממשרד האוצר נמסר בתגובה כי במסגרת המשא ומתן הוצאו לקלדניות חלופות נדיבות שנדחו, אבל הקלדניות זה לא ממש עוזר, הן לא יוותרו עד שיתוקן העוול שלדברי נעשה להן, ושהצדק יעשה גם איתן.